שלום לקהילת טוסון באריזונה. שמי חברת הכנסת שולי מועלם רפאלי. אני אמא של נועם וניצן, ואלמנתו של סגן אלוף משה מועלם, שנהרג באסון מסוקים לפני 19 שנה, יחד עם 72 לוחמים שלו. מועלם אהב את החיים. כולנו בוחרים בחיים. אני מזמינה את כולכם לחבק אותנו, להזדהות עם העם בישראל, ביום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. אני מזמינה את כולכם לבחור יחד איתנו בחיים משמעותיים, בחיים של עם הנצח שאיננו מפחד מדרך ארוכה. בעזרת השם, חיים של גאולה מתוך הזיכרון. יום זיכרון טוב וחג עצמאות שמח.